מהתמונות האלה חששו תושבי עוטף עזה. בפעם הראשונה מאז החל טרור עפיפוני התבערה, האש התפשטה מהשדות הסמוכים לגדר לתוך יישוב ישראלי. התופעה החדשה הזאת של העפיפונים היא תופעה שצריך לטפל בה. כבר עכשיו, לא לחכות שיעשו לה שדרוגים וכאלה, ואם יש לצהל את התשובות, אז אותי פחות מעניין המחיר. בוקר עצוב. מאות דונמים. את התמונות האלה רואים התושבים כמעט יום-יום בשבועות האחרונים. שדות חקלאים ואזורים נרחבים שהתקלו וכוסו פיח. במהלך היום פגעו העפיפונים בשדות הסמוכים לכיסופים וחילו גם שם שטחים נרחבים. תחושות בערי, יד אנזק. הכל בוער. עפיפונים רבים כמה עשרות יום-יום משוגרים מתוך הרצועה ובחסות הרוח מגיעים לשדות החקלאים בצד הישראלי ומבעירים אותם. כלי הנשק הפרימיטיבי השמיד עד עתה כאלף דונם של שעורה וחיטה, בנזק שמוערך במיליוני שקלים. אין מילים לתאר את זה, כמה פרימיטיבי, ככה עובד. זה התחיל כאיזשהו קוריוז לפני כעשרה ימים, שבועיים, חשבנו שזה היה איזה ניסיון סתמי. אבל מסתבר שזה תפס תאוצה, וככל שזה הצליח מבחינתם, זה רק יתגבר. ואנחנו יום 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 יוצאים למלחמה, לתפוס את העפיפונים ולחבות את השריפות והנזקים שזה יוצר לנו. גם הבוקר שיגרו הפלסטינים עפיפונים בוערים משטח הרצועה, והם נחתו כאן ביער בערי, כוחות גדולים מאחוריי, עדיין ממשיכים להילחם בשריפה כאן. בצהל מנסים להתמודד עם האיום מחדש, ואלו החיילים שהפכו בשבועות האחרונים לרודפי העפיפונים. הם מנסים לתפוס את האיום בעודו באוויר ולנטרל אותו. זאת מלחמה. זה מלחמה על החיים שלנו. פתאום השדות נשרפים. אתה יודע, החקלאי זורע בדמעה והוא רוצה לקצור ברינה. אבל הוא יקצור גם בדמעה. המדינה אומנם הודיעה שתפצה את החקלאים שנפגעו מאמצעי הטרור החדש, אבל לתושבי עוטף עזה זה לא מספיק. הם דורשים שצהל יתייחס אל עפיפוני הטרור כמו אל רקטות המשוגרות לשטח ישראל.